כן. את הזמנת מרצפות כחולות? כן. לאיפה אני מביא מרצפות? אני באתי יוקנעם עכשיו. ככה, אז... אני ביוקנעם, את יכולה... איפה אני נוסע? יש קרקעינה. רגע, הלו. צריך לדעת לאן לפנות. רגע, הלו. כן. איפה אני אומר לנהג שלי פונה? אני המשך שמאלה. צפון ירדן קוראים שם. כן? הוא לא יודע טוב לקרוא, יכול להיות לא ירדן. ירדן איפה אני גר? שמאלה, ואחרי זה תמשיך בצומת עד ואז תפנה. איך קוראים לחוף שלך? שלמה. איך? שלמה. איזה מספר שלמה? 4. איזה קומה? -3. מה, עשו אותך מתחת לאדמה? אני לא, יש לי מנוף, אני לא יודע איך אני מוריד לשם. מה זה, יש לך כלב ים בבית? קיצור, מי זה? אני הבאתי מרצפות. גברת, את רוצה להירגע? גברת, את רוצה להירגע? אני לא יודע איפה להביא מרצפות, אני דלק של משאית, אני... יוקנעם זזיק. הגברת, הנהג שלי מתפקע פה מצחוק בגללך, מה זה צחוק זה? אני לא יודע למה את צוחקת, זה צוחקת או בוכה. יש לצחוק כמו של אחד מהכפר שלנו. אבו אברהים, זה עם הדולפין, איוואט. תגיד לרוני שיפסיק לשגע. הגברת, אני לא יודע איפה מביא מרצפות. אני עכשיו יוקנעם. כן. אני רוצה להביא מרצפות, יש לי מרצפה קריסטל כחולה, כמו יש לאמא שלי בבית, זה מאוד יפה, לאמא שלי יש בית, חבל אחר הזמן. למטה לא צבוע, למעלה כן צבוע, חבל על הזמן, זה משהו יפה. הגברת, את יכולה להירגע? גברת, את יכולה להירגע? מה יש לך בבית חיות? אני לא מתכוון, אני מפחד מחיות, אני לא נכנס לבית שלך עם רצפות. לא, אני אקשור אותם. מה זה, נשמע חיה מפחידה, מה זה? יש לך תנין בבית? אולי תנין? את מתעלפת, גברת, אני אביא לך לשתות, איפה את גרה? אני מפחד, לא נעים שלא יגידו שאני הרגתי אותך. בכל מקרה, סטיגמה עלינו, סטיגמה. רגע, אני אביא לך פועל שלי, גרון שלי יבש. הלו? כן. אני נמצא עכשיו בערבה 46, לאן אני נוסע? שמאלה. איפה? שמאלה בכיכר. שמאלה בכיכר, אין פה כיכר, גברת. אני מסתלבט אותי, יש לה חיות בבית. הלו? אני אקשור, תבואו. הלו, שלום לך. כן. איפה אני נוסע, גברת? ככה. אתה חותך... אני פה, תראי, אני פה כתוב בית כנסת ישראל, משהו גדול כזה, יפה. ולאן? זה לא יפה. בסדר, אבל לאן אני נוסע מפה? בסיבוב תפנה. אתה תזהר בבמפר, יא מטומטם. זה מסעית, ככה הביאו לנו אותה מהכפר, מה אני אגיד לך? תפנה ישר. לפנות יש... וואלה, הפועל שלי יש לו בעיה נפשית, אני לא הבאתי אותו. זה בין אחותי, גם לו יש בית, למעלה צבוע, למטה לא צבוע, זה יפה מאוד. כן, ככה אני רוצה. את רוצה בלטות כמו שלו, קריסטל כחול? אני הבאתי כאלה במשאית, ככה אמר. בלטות ירוקות. לא, בקושי בראש. אם את רוצה יש גם בלטות ירוקות, ואם את רוצה אני אביא לך גם בחית לצבוע קיר.
אנחנו יכולים לספוח, זה עוד כסף, אנחנו צריכים כסף לקנות אוטו. 30 שקל. מה 30 שקל? מה, אני מטומטם? מה, את נותנת לי מחיר בגלל שאני ערבי? גברת, זה לא מצחיק אותי. אני לא מבין אותך. זה לא אני, זה הכלבה. מה זה כלבה? מה נתת לאכול? באפל? למה היא צוחקת ככה? אתם מפגרים אתם. את מקללת. אבל את לא מכירה אותי, אני אדרוס עם משאית, אני מכניס ראשון משחרר קלאץ'. קיצר, מי זה? זה חיה שלי. ומי זה אתם? מה? סמיר, תקטן שנייה, נעזוב את העיר הזה. אני לא יודע מה היא רוצה, תעצור פה. הלו. לאן אני לנסוע, בבקשה? תעצור, אתה גברת. חכה עם מטומטמת, אני לא יודע, אני בזבזתי יום עבודה. עבודה, אחי. גברת, מיד, תראה לילדים שלי בכפר. גברת, כן. זה יום עבודה, אני לא... אני צריך מקום, איפה? אמרתי לך. מה זה שמה מצפצפת? מה, את מקליטה? לא, זה אצלכם. לא, זה לא אצלנו, גברת. זה אצלכם, אתם מפגרים? זה לא אצלנו. נראה לי אתם מקליטים אותי. את החיה שיש לי פה. תפעיל GPS. הפלאפון, אני מדבר, איך אני מפעיל GPS? אבל איך נדרך להגיע אולי זה לבית שלה? GPS מצפצפת? רגע, גברת, אני בודקת, בסדר? את רוצה גם נביא מנקה? יש לי את סמירה. את מי? סמירה היא מנקה טוב מאוד. עושה שטיחים, מאחורה מנקה, יש לא, כזה, לא, מוזיזה מזנון, מנקה טוב טוב. לא, לא. חלונות, מרצפות, היא גם יודעת להדביק בלטות. באמת? כן, היא גם שוברת קירות, הכל, מה שאת רוצה. ממש פראית. יש לה יד כמו פטיש אוויר, וואלה. וואו, אוף. יואו. יש לה יד אחוז שילינג, מתאמנת במכון. יד למה? מה? יד למה? יד לעשות ביד, מה זה יד? זה יד? טוב גברת, איפה את גרה? יש לנו פה עוד כתובת, אולי נמשיך לכתובת הבאה ונמשיך טוב, אליה אחר אנחנו כך. נתקשר עוד 20 דקות, נעביר עוד כתובת, יש לי פה ואני מתקשר. טוב גברת? בסדר. ואני מבקש תקשרי חתולים, כלבים, דולפינים. זה נשמע לי חיה מסוכנת מאוד. כן, זה פראי, זה פראי. אני פעם היה לי אחת כזאת במיטה, אתה יודע מה הייתה עושה לי? הייתה הורגת אותי. ובסוף הייתה עושה... אולי אתם חיים. קיצור, בסדר, תקשרו עוד 20 דקות. טוב גברת. זה חיה שלי.